שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום אתגר, נסו לא למצמץ. 3, 4 ו... מי שממצמץ קודם מפסיד. לא למצמץ. מעניין מה השיא העולמי. מעניין מה קרה לעיניים של זה ששבר את השיא העולמי. מצמצתי? יכול להיות שמצמצתי בלי אשים לב. מצמצתי? לא יודע. נסו כן למצמץ. אתגר, נסו למצמץ. מצמץ, מצמץ, מצמץ. מי שלא ממצמץ, נהיה לו יבש בעיניים ואז צריך לשים לו מיץ. מכאן המילה למצמץ, מהמילה מיץ. וואו, וואו, אל תנסו את זה בבית. עכשיו אתה אומר, הם כבר עשו את זה. וואו, זה כמו קליפ. וואו, מלא. איי, אני לא יכול, יצא לי דמעות. מיץ, מיץ.